ואביב בפתח, לא חסר לכם איזה כלב קטן ככה, ללטף, לשחק, לצאת לטייל? אם זה מה שחסר לכם, הגעתם למקום הנכון. שלום, דנה וקסלר ספקטור. בוקר טוב. ושלום, דוקטור שירי אילן. בוקר אור. אנחנו כמדי שבוע מציעים לצופים שלנו כלב לאימוץ. היום זאת כלבה. היום זאת כלבה, קוראים לה קייסי, היא בת שנה וקצת. היא זאבונת מעורבת בהסקי כנראה, כיוון שיש לה כזה מין צבע פרפר נורא יפה. זה הגודל הסופי שלה, היא בהחלט מתאימה גם לבית, גם לדירה, עם ילדים מסתדרת, עם חתולים, עם כלבים, מאוד נוחה, מאוד מאוד עדינה. כן, היא נטשה לפני איזה חודשיים, היא לא, לא הרבה זמן אצלנו. וזהו, היא מאמנת, אני חושבת, היא מחפשת בית. וקודם כל, הטלפון מופיע כמובן על המרקע עכשיו, ואם אתם רוצים, אתם מוזמנים לאמץ או להגיע לכלבייה בתל אביב, אפשר לעשות את זה כל יום. אפשר לעשות את זה כל יום, אפשר לאמץ, וגם את קייסי אפשר להתקשר ולאמץ אותה. תגידי, דוקטור אילן, אחרי כמה זמן בכלבייה הם הופכים להיות כלבים עצובים ונטולי אנרגיה, או שזה לא קורה? בכל מצב אפשר לאמץ אותה. אני חושבת שכן, אני חושבת שכבר מהיום הראשון השני, כלבים חיים את ההווה. הם לא חיים את העתיד. היא משתפשפת לה בשטיח. זה מה שהיא צריכה, שטיח. הם לא יודעים מתי זה ישתנה. הם כרגע במצב שלהם והם עצובים. אבל ברגע שנהפוך את המצב, אז כמובן ייקח, תלוי כמה זמן הם היו גם, אבל יש כלבים שתוך ממש יום-יומיים מתרגלים למצב החדש ושוכחים מה היה. עכשיו יש איזו סברה שכלבים מכלבייה, בטח עירונית, הם כאלה שהיו כלבים מסוכנים ותקפו, זה לא המצב. ממש לא, רובם הם באמת כלבים עדינים שיכולים להתאים לכל בית, ואני באמת רוצה לספר, אני את הכלבה האישית שלי לקחתי מ-SOS לפני 8 שנים, ויש לי גם אחד בעוונותי גזעי, שלא ישמעו אותי, ואני מוכרחה לומר שהכלבה שלקחתי אותה מ-SOS, היא הרבה יותר נאמנה, היא הולכת אחריי לכל מקום, היא פשוט יודעת שלקחתי אותה ממקום לא טוב והצלתי אותה. אגב, במשפחה שתאמץ את קייסי, אנחנו צריכים משפחה עם שטיח, כמו שאומרים, קייסי. מאוד אוהבת להתפנק. בגלל שקצת שטפנו אותה, היא מתייבשת. ואתם עוד כמה היא? היא שנה וקצת, היא צעירה. צעירה, אבל מספיק בוגרת בשביל לשלוט בצרכים שלה, אבל להתנהג מוכרת. כן, היא מחונכת את צרכים, היא מעוקרת, היא מחוסנת, היא באמת, היא מושלמת לכל משפחה לקחת אותה. והיא מחפשת בית, אז אתם מוזמנים כמובן להתקשר. אני רוצה לנצל את המפגש הזה כדי לדבר על מי שגם יש להם כלבים, כבר יש להם כלבים בבית. ועכשיו אנחנו נתחיל להביא, ועוד מעט הקיץ החם, מספרים כלבים, זה טוב או לא? אז זהו. יש סברה שלא צריך לספר ושזה מזיק. בעצם הכלבים עצמם לא יודעים אם הם מסופרים או לא. בוא נתחיל עם זה. לא חם להם או קר להם? בדרך כלל, זה נכון שיש גזעים מסוימים שהם אמורים, הפרווה אמורה לחמם אותם, ויש גזעים שהם מארצות יותר חמות שיש להם פחות פרווה, זה נכון. אבל למשל יש לנו אסקים, או הנה, אסקים מעורבת, בארץ, בחום, בשטח, הפרושים, הקרציות, זאת אומרת, הלכלוך. יש טעם כן לספר, צריך לדעת איך, צריך ללכת למספר מורשה, שיש הרבה אנשים שקונים הביתה או מספריים או מגלחת. זה לא נכון לעשות, כי צריך לדעת איך, צריך להשאיר איזה שהם כמה מילימטרים, צריך לדעת להחליף סכינים שלא יתחממו, ואז בעצם ההפך, אנחנו עוזרים, אנחנו שומרים את הכלב נקי, אנחנו רואים אם עולים עליו פרושים, קרציות, שאר מרעים. יותר קל לנו לשמור גם את הסביבה, גם את הבית, וגם את הכלב נקי. אבל זאת אומרת, צריך יש מקצוע, זה לא שבאים ועושים להם את הספורט הקוצים המפורסמת והאיומה. עדיף שלא הגיעו אלינו אנשים שגזרו, ואפילו לפעמים יש רסטות, והן מאוד מחוברות לאור, ואנשים גוזרים. והגיעו אליי לא פעם, גם של חתול וגם של כלב, והייתי צריכה אחר כך לחבר מחדש. את רואה את עצמך? זה את. זה את. היא רואה את עצמה בטלוויזיה. היא רואה את עצמה במראה. זה עניין של גיל. הם אחר כך מתרגלים לעצמם. פעם ראשונה. היא נראית לעצמם יותר מאיימת ממה שהיא חשבה. טוב, אז זה הזמן להיפרד על רקע הצלילים האלה. וחברים, קייסי שוב רוצה בית, הטלפון מופיע על המרקע, יש עוד המון כלבים בכלבייה בתל אביב ובכלל בכלביות העירוניות ברקע.